אני הבן אדם האחרון שאפשר לחשוב עליו שהוא סנוב. נתחיל בשאלה. מישהי פה שואלת מה הדבר שאנשים חושבים עלייך באינסטגרם, והוא ממש לא מדויק. שאני סנובית. מה זאת אומרת? ברור. אנשים כל הזמן חושבים שאני סנובית. אני הבן אדם האחרון שאפשר לחשוב עליו שהוא סנוב. אבל סבבה. אז זה ממש לא מדויק. וזאת התשובה שלי. כל מי שמפריע לו לשמוע ביסים, שילך. זה לא מקום בשבילכם. מה השתנה בך הכי הרבה בשנה האחרונה? וואו. מה השתנה בי הכי הרבה? כאילו אני רוצה להגיד ביטחון, אבל תמיד היה לי, כאילו לא תמיד היה לי, אבל בשנים האחרונות יש לי. אז ביטחון זה לא המילה הנכונה, אבל אולי כן להגיד שהיכולת לקחת החלטות ופשוט כאילו לשחרר. זהו, לקחת קדימה. יאללה, תמשיכי הלאה. כאילו אין מה להתברבר על דברים ואין מה להיתקע.